الثاني لان نحن تسيم. למטוס אחר, נכון? אנחנו נעבור למטוס אחר. גדול יותר. גדול. כן. ולאן נגיע? לא, ישראל. אנחנו טסים לישראל? גם את סבתא אינה. ואת מי עוד? גם את אבא, גם את אוריאן, גם מצלמה. זה לא משחק אבא. זה לא משחק איתן. זה לא משחק. לא, זה לא משחק איתן. את מי עוד נראה בישראל? גם סבתא כוכבה. את מי עוד? גם סבתא אסתר. גם את סבתא אסתר. ואת מי עוד? גם סבתא עדנה. גם את סבתא עדנה. ומה עם סבא יוסי? גם את סבא יוסי, ומה עם סבא שמואל? כן. גם את סבא שמואל? כן. כן. וגם את לולי? כן. גם את לולה. אוקיי, אנחנו בדרך. אנחנו בדרך. Good job, איתן.